אני לא מאמינה. אני לא מאמינה באמת. אני לא מאמינה, איך יכולת לעשות לי את זה? איך אני יכולתי לעשות את זה? איך את יכולת לעשות לי את זה? את הרסת לי את הפן. את הרסת לי את המניקור. את הרסת לי את הנעליים החדשות. את רצחת את קריסטיאנו רודולף. סוס הפוני האהוב עליי. זה לא הייתי אני. אז מי רצח אותו? מי רצח אותו באמת? הלו? מי זה? שמות לא חשובים. מה אתה רוצה ממני? 9:30 בקניון. מה? הלו? אופס, סליחה, טעות במספר. הלו? הלו, מי זה? שמות לא חשובים. מה אתה רוצה ממני? יש לי מידע חדש על אודות קריסטיאנו רודולפו. את מכירה כזה? בטח שכן. הוא לא נרצח. הוא מת בתאונת מעלית מצערת. מה? מה? הלו? מי זה? הלו? Il n'était encore que des enfants qui s'étaient trouvés au bord du chemin, sur l'autoroute des vacances. C'était sans doute un jour de chance. נרצחה! היה פה רצח! היה פה רצח באמת! אני חייבת למצוא את מי שרצח אותי ולנקום בו. את חייבת למצוא את מי שרצח אותך ולנקום בו באמת. אני הוא הרוצח. C'est un beau roman, c'est une belle histoire. C'est une romance d'aujourd'hui. Il rentrait chez lui là-haut vers le brouillard. Elle descendait dans le mini